הוא חדיש, הוא רגיש. הוא יבדוק איפה לא היה בית גרוזה, ומי לא קיבל את מלוא הרפרטואר. חי ומגיש! הוא לא מסוכס, הוא הורס, ומי כמו הוא חשיר לבדוק מאה. הוא חושב כל הזמן עוד היפה, הוא פחד, אין לי דמק. אין לי גם בריר. הוא רגיש, הוא החזון. הוא יסכן בכמה נקודות נוצח, אם יש לי הרגשה שזה לא יהיה. אמא, אני יודעת מה נעשה לך עוד המולדת שלך. וזה בוקר פנוי.
בזמן שיש לי בין השזר והגן, תמיד אוהבת לעצור לשתות קפה איפשהו. זה בסדר, נכון, אבל זה לא בזבוז. לא, מצוין. אחר כך לנקות את הראש ולצבור אנרגיה לחלק הבא. בוא, נו. אז היום עצרתי בקפה בירנבאום בנחל בנימין, וכבר מזמן סיפרתי לך על קפה בירנבאום בנחל בנימין. חשבתי שהם עושים את זה רק באוקייז'נס, אבל מסתבר שזה גם ביום חול, סתם יום ראשון. יש להם בופה בוקר. אבל ביום ראשון אני עובדת, כן? לא, אני אומרת, אם יש יום ביום ראשון, אז יש כנראה כל בוקר. כן. יש להם בופה עם המון סוגים של סלטים, עם כל מיני פולי סויה וקינוע וכל מיני דברים כאלה. מזינים, עוגות מדהימות, גם אכלתי, שתיתי קפה, אכלתי סתם איזה מאפה הכי, שנראה לי הכי פושט. מה זה טעים, והעוגות נראו מעולה. כולם. נעים שם. ואת מאוד טענית, זה קפה, את יכולה לאכול קפה כזה, זה לאכול קפה, יכול לתחה כזה. אה, אם, אבל את לא... לא, אני לא לקחת תוכת בוקר, אני עצרתי לקפה. אה. אבל אכלתי פעם מזמן עם ראות שם, לפני יותר משנה. ואז היום שישי, חשבתי שזה רק בימי שישי. בימי שישי צפוף. ובאיזה יום זה שישי? לא היה. היי. זה חזר לגן אלף. וואי, זמן. ממה? לא יודע. נכון, זה בואו חזר, אפילו שישי אפשר. התפשילים אולי. צפוף. סמח. בובי. מה מצליח? פה בחדר. כן.